בואו נתחיל גם, אני התחלתי להקליט את זה, בתקווה שאחר כך נוכל, אני גם מצליח להעלות את זה רגע, mute all, yes. קודם כל עכשיו כולם מושתקים. יפה, יש סדר בכיתה. תוך כדי זה אני עוד ממשיך לאשר אנשים, יפה. קובי, הפתענו. תודה רבה לכל מי שמצטרף והצטרף. הרעיון של המפגש היה לתת לכם קצת רקע לפורמט, מעט פרטים על האירוע הספציפי שלנו עוד 6 שבועות בערך, ולאחר מכן קובי, שהואיל בטובו לפנות את המוצאי שבת שלו בשבילנו, ייתן לנו כמה טיפים לגבי האתגרים שעומדים בפניכם. אני אציין מראש, כמו שכמה אנשים ולא אחד כתב, שביטלו בגלל אי שפיות זמנית, זה לא תירוץ. אז בואו ניגש רגע, זולי? כן? סליחה להפרעה, נדמה לי שיש פה מישהו שלא מדבר עברית בקהל, או שאני רק, זה רק נדמה לי. ארי, תודה. Hi, Tim. I apologize. I'm used to speak with runners here in Israel in Hebrew. We have a US runner here that will join us in the race. Thank you, Ari, for mentioning it, noting it. But unfortunately, as I apologized to Tim before, this conversation will go on in Hebrew, and I will update you, Tim, on private. Okay? Yeah, thank you. I know some Hebrew, but not a lot. So yeah, we'll do it in English, and I'll get what I can here during the meeting. It's no problem. Well, thank you. You have all my support, and I'll call you and give you all the insights. Okay? Thank you for joining us. And guys and girls, we have a US runner here with us. So even under COVID-19, we are still international race. Lucky for us. Thank you for joining us, Tim. Okay, back to Hebrew. טוב, חברים, אז יש לנו גם את טים שהוא רץ מארצות הברית שהוא לומד השנה בארץ ויש לו הרבה ניסיון ברגליים, לא בפורמט ספציפית. בואו נתחיל. אני אשתף איתכם עכשיו, רגע, הנה האתגר הטכנולוגי התחיל. share screen. יפה, אני מקווה שאתם רואים את מסך כמו שאמור להיות. אני לא יודע מה אתם רואים, אני יודע שאני לא רואה כלום. אביב, תן לי איזה אצבע אם אתה רואה... רואים. אוקיי, יפה, תודה. אנחנו מדברים על בקיארד אולטרה, מהדורה שנייה, 18 לפברואר. הפורמט, קודם כל אנחנו נפגשים ליד קיבוץ סוללים, זה ליד צומת המוביל. הפורמט עצמו, בניגוד לתחרויות שאתם רגילים אליו, אין לו יד של מרחק או יד של זמן, אלא האירוע מסתיים כאשר רק רץ אחד נשאר על המסלול, אותו רץ צריך להשלים סיבוב אחד יותר מהאחרון שפרש, ואז הוא יוכרז כמנצח. לפני שנה זה קרה בסיבוב 29, אחרי 192 קילומטרים, אם אני לא טועה. לגבי הקילומטראז' יש דיבורים על הרבה יותר, אנחנו נערכים ליותר, ובכל מקרה, כל עוד אתם רצים, אנחנו שם בשבילכם. מספר המשתתפים מוגבל ל-100, נכון לעכשיו, רגע שנייה, סלחו לי, נפלאות. נכון לעכשיו יש לנו 100 רשומים ועוד כ8 משתתפים, אין לי ספק שיהיו עוד שינויים, אבל מי שבא ברוך הבא, ומי שלא הצליח להגיע או מסיבה זאת או אחרת צריך לבטל, מקווה שהוא יצטרף כמתנדב, ואם לא, אז שנה הבאה. קטגוריות, אין לנו קטגוריות, אנחנו גברים, נשים, מכל גיל עד כל גיל, קטגוריה אחת, יש רק מנצח או מנצחת אחד.
המסלול הוא 6.7 קילומטר, אבל יש לנו שני מסלולים בניגוד לשנה שעברה. יש לנו מסלול יום ומסלול לילה. מכיוון שהמטרה פה בעיניי כמארגן זה להציב לכם אתגר מנטלי בעיקרו, הוספנו מסלול לילה, שהוא הביסל קצת יותר ארוך, כ-100 מטר יותר ארוך מה-6.7, אבל הוא על דרכי עפר, וזה בא כדי להקל עליכם מבחינת המאמץ הפיזי של ריצה בסינגל בלילה, שזה לא לכולם זה טריוויאלי. אז המסלול היום הוא רץ על הסינגלים של יער הסוללים של סינגל אופניים של קק"ל, יש בו כ-80 מטר טיפוס, כ-90% זה סינגל ו-10% דרכי עפר. מסלול הלילה כל כולו דרכי עפר עם קטע של מדרכת בטון. כתלות של מזג האוויר אנחנו נקבע את התוואי הסופי. זמן גג לכל סיבוב, יש לנו 60 דקות, הפורמט הוא מאוד מאוד פשוט, יש לכם שעה להשלים את הסיבוב. לא השלמתם תוך שעה, יצאתם מהמשחק, השלמתם תוך שעה, תנוחו עד שיוצאים לסיבוב הבא. סיום, כאשר העקשן האחרון מסיים סיבוב אחד יותר מהעקשן הלפניו. כיווני סיבובים, אני לא אכנס לזה עכשיו, יש כל מיני אופציות, נראה, אנחנו נחליט בהמשך. אנחנו לא מודדים לכם זמנים אישיים, כי כל הקונספט פה הוא לא באמת רלוונטי אם אתם עושים את זה ב-38 דקות או 56 דקות. העיקר זה שסיימתם את הסיבוב ואתם יוצאים לעוד סיבוב ועוד סיבוב ועוד סיבוב. אוקיי, אנחנו מארגנים את האירוע הזה במסגרת הארגון שמתחווה עכשיו כארגון בינלאומי, שנקרא Backyard Ultra, גם נבנה עכשיו אתר אינטרנט חדש, שבו אתם יכולים, אני מציע לכם לבקר בו, אתם יכולים לראות את כל התחרויות שנמצאות תחת המטריה הזאת שנקראת Backyard Ultra. אחד השינויים המשמעותיים משנה הקודמת זה שהשנה DNF Challenge הוא תחרות גולדן טיקט. מה הכוונה לגולדן טיקט? הבטחתי את זה בשנה הראשונה, שאם אנחנו עומדים ביעדים מסוימים מבחינת השתתפות, מבחינת כמות רצים שמגיעים מעל 100 קילומטר וצפי של להגיע ל-30 שעות, אני אגיש בקשה לקבל את הגולדן טיקט. אכן עמדתם, הקהילה עמדה ביעדים העיקריים והגשתי בקשה לגולדן טיקט וקיבלנו, שזה אומר למעשה שהמנצח של התחרות הזאת תקבל או יקבל כניסה אוטומטית לתחרות הדגל של הפורמט בארצות הברית, ה-BIX Backyard Ultra, באוקטובר 2021, שזה מוגדר גם כסוג של אליפות העולם. זו אותה תחרות שבאוקטובר התקיים במספר מקומות בעולם במקביל, בגלל חוסר יכולת של המשתתפים להגיע. זו תחרות של 75 משתתפים סך הכל, שחלק מהמקומות מגיעים אליו דרך גולדן טיקטים. יש, אם אני לא טועה, 35 תחרויות מתוך ה-145 שיש היום בעולם, שהם מקבלים גולדן טיקט. אנחנו צריכים לעמוד כמארגנים בסטנדרטים מסוימים. אני גם אציין שכחלק מהקבלת הגולדן טיקט, התחייבתי כמארגן להשתתף בהוצאות הנסיעה, במקרה והזוכה יממש את הגולדן טיקט של $500, כי הכוונה זה לשלוח נציג מהתחרות, ומה שאנחנו יכולים לעזור, אנחנו שמחים לעזור. כללי הפורמט, וואו, אני ממש מאותגר טכנולוגית. למה אני לא רואה את זה? סליחה רגע. הנה, כוח העזר הגיע. אני עדיין לא רואה. אני לא רואה את מה שיש לי על המסך, לא משנה, אני אלתר. בסדר, רגע, שנייה, יש לי את הג'יני שלי. סליחה, הרבדסק הגיע. גאונה. מזל שאני למדתי 8 שנים בטכניון. הכל בסדר. מפה זה כבר טוב. טוב, שימו לב, אנחנו נתייחס לזה בהמשך, יש כמה שינויים קצת בפורמט של ההתארגנות באזור הכינוס, אבל הכללים הם מאוד מאוד פשוטים.
כמו שאמרנו, יש לנו שעה להשלים סיבוב. לפני 3 דקות לפני תחילת סיבוב אתם תשמעו 3 שריקות כדי שתתחילו להתכונן, 2 דקות לפני זה 2 שריקות, דקה לפני שריקה, ובזינוק אנחנו נשמע את הפעמון. מבטיח לכם, חלקכם עדיין, אני מקווה שנפטרתם כבר מהטראומת הצלצולים של הפעמון והשריקות. שימו לב, כללים מאוד מאוד ברורים, מאוד פשוטים, אבל מאוד מקפידים עליהם. אסור לרדת מהמסלול, יצאתם למסלול, אסור לכם לחזור למתחם. יצאתם למסלול, מה שאתם עושים במסלול זה שלכם, אבל אתם נשארים במסלול וחוזרים ומשלימים את הסיבוב. ברגע שאתם סיימתם, יש לכם שירותים, יש לכם את הקפסולות, תכף אנחנו ניכנס לזה, ואתם יכולים להסתובב במתחם שלכם חופשי, עד שאתם יוצאים עוד פעם לסיבוב הבא. הרץ האחרון שנשאר בתחרות יהיה חייב להשלים סיבוב נוסף תוך שעה. זאת אומרת, המנצח חייב לעשות סיבוב אחד יותר ממה שנרשם למקום השני, שזה נקרא אסיסט, המסייע. אני כבר זיהיתי פה עכשיו טעות, סיבוב היום וסיבוב הלילה הם שונים כפי שהסברתי עכשיו מקודם. אסור סיוע של צוות במסלול. אתם עצמאים לגמרי, אין מלווה, אין מישהו שממתין לכם עם שתייה, אוכל, אין את הדברים האלה, אסורים, לא רק שאין אלא אסורים. ובואו, נקפיד על הכללים, זה העיקרון. ואסור להשתמש במקלות ריצה. מאוד חשוב, מסיבה בטיחותית נטו, אנא הקפידו על זה. אני גם אציין פה משהו שאני מאוד ממליץ, זה אם אתם רוצים לרוץ עם מוזיקה, תרוץ עם אוזניות. זו בקשה שעלתה גם שנה שעברה ואני מאוד מזדהה איתה. אוקיי, ציוד חובה. מספר חזה, כל אחד יקבל את מספר חזה עם מספר והשם שלו רשום עליו. תבואו עם טלפון נייד טעון בבקשה. יש קליטה בכל המסלול. אם אתם נתקלים באיזושהי בעיה, אתם תתקשרו אלינו, אנחנו נבוא, נעזור לכם, אבל ברגע שאנחנו עוזרים לכם אתם פסולים. העדפה שלנו זה חילוץ עצמי, אבל אנחנו עוד פעם, אנחנו זמינים ואנחנו מבקשים שתבואו עם טלפונים טעונים. מסלול היום. יש בין 100 משתתפים, יש כ-30 נגיד, עוד פעם זה כל הזמן משתנה, יש כ-30 רצים שהשתתפו גם לפני שנה, אז הם מכירים את הסיבוב טוב. אנחנו, אני מקווה שרואים את הסימן שלי, אנחנו נמצאים, השטח ההתכנסות זה בשטח מאחורי קפה 79, בכניסה לקיבוץ הסוללים. אנחנו ננקה, ניישר, ואני מקווה גם שנצליח לשכנע את אלי, מי ששולט בבקר של סוללים, לא להכניס את הבקר למתחם, כך שיהיה לנו פחות מוקשים בשנה הקודמת. שם אנחנו נקים את האוהלים, והסיבוב עצמו על סינגל רץ מסביב, על סינגל אופניים, מאוד יפה, מאוד זורם, עם קצת עליות, קצת ירידות, כ-80 מטר במצטבר. יש כמה, סליחה, תוך כדי זה אני מאשר עוד אנשים, יש כמה סוויצ'ים חדים, אנחנו נחסום ונשלט, ובנקודה מסוימת אתם עולים על דרך האפר, עוברים דרך הקיבוץ וחוזרים אל מתחם הכינוס. הסימונים יהיו סרטי סימון צהובים, ססל, ובנקודות מסוימות אנחנו נשים גם שילוט עזר כחצים, כדי שנוודא שאתם לא הולכים לאיבוד. מבטיח לכם בסיבוב החמישי-שישי אתם כבר תכירו את המסלול בעל פה. מסלול הלילה, אותו רעיון של יציאה דרך הקיבוץ, דרך האפר, עוטפים, למעשה עוקפים, רצים מסביב ליער הסוללים, לגבעת הסוללים, חוצים פעמיים מתחת לכביש 77 וחוזרים בחזרה דרך נחל ציפורי. יש פה כמה וריאנטים, זה תלוי במזג האוויר,
נראה, העדפה שלי זה לא להריץ אתכם על מדרכת בטון, אבל יכול להיות שבתנאי מזג אוויר מסוימים של גשם וכולי, הבוץ יהיה תובעני מדי ואני לא אכניס אתכם לשם, ולכן תרוצו על מדרכת בטון. בכל מקרה, בסיום פה יש איזה קטע של מדרכת בטון. אוקיי, מתחם עצמו והיערכות. בעזרת אבי עשינו איזשהו מודל GIS כדי לעשות סוג של אופטימיזציה. הקונספט הבסיסי זה שהרצים 100 משתתפים יחולקו אוקיי, רגע, אני חוזר צעד אחורה. אנחנו צריכים לעמוד בתו הסגול של המרוצים, ואנחנו עושים את הכל כדי לעמוד בכל התקנות הנדרשות, ואני מבקש מכם גם כן שיתוף פעולה בנושא, אל תהפכו אותנו בבקשה לשוטרים. אנחנו רוצים לעשות את האירוע בצורה נעימה וטובה לכולם. אז תחת המגבלה של המגבלות הקיימות נכון לפני שהתחלנו את הסגר, האופטימום שמצאנו זה שאנחנו נחלק את 100 משתתפים לקבוצות של 10. זאת אומרת, תהיה לנו 10 קפסולות, כל קפסולה עבור 10 משתתפים, כאשר אם אנחנו לוקחים בחשבון שכל משתתף יביא איש צוות אחד, אז בכל קפסולה יהיו עד 20 איש. כל קפסולה כזאת, כמו שאתם רואים, היא מפוזרת כמו אמפיתיאטרון מסביב לשער הזינוק. המרחקים לא יכולים להיות שווים, אבל אני מניח לעצמי שעל 10 מטר, 15 מטר לא נלך לרבנות. באופן עקרוני, הסיום, כדי הסיבוב יוכר לכם, זאת אומרת שהשלמתם אותו תוך שעה, אתם צריכים לחצות את השער הראשי. אוקיי? הזינוקים עצמם יתרחשו מתוך הקפסולות עצמם, ואתם תעברו דרך המשפך ותצאו אל דרך האפר. אנחנו גם מתחשבים בכמות הרצים, ובעובדה שיש סינגלים, לכן בהתחלת האירוע אתם תצאו למעשה אל דרך האפר, וכל הקטע הראשון יהיה בסיבוב היום, יהיה נגד כיוון השעון, זאת אומרת את הקילומטר וקצת, את הראשונים, תרוצו על דרכי אפר או מדרכות, מקום שבו גם אפשר לשמור על מרחק בינינו, בין הרצים, וגם אין דחק ולא נלחצים לתוך הסינגל מיידית. רציתי לתת לכם כמה דגשים לגבי ספציפית עם ההתארגנויות, וחלקם קובי ייגע, אז אני ניסיתי להביא את הצד של המנהל מארגן המרוץ. אתם יכולים להביא איש או אשת צוות אחד, כל אחד, בבקשה אל תביא יותר כי יהיה לנו התקהלות וזה רק יגרום לנו צרות אחר כך. אנחנו יכולים לספק לכם כרגע עמדה של מים חמים, עמדה של מים קרים, גם איזוטוני, אבל שימו לב, העמדה הזאת היא לא פתוחה לכם כמשתתפים, היא פתוחה לאנשי הצוות שלכם. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתם מגיעים, נכנסים לקפסולה שלכם, אתם תישארו בקפסולה שלכם, ואתם משם תצאו. איש הצוות שלכם או אשת צוות ידאג, כשאתם באמצע הסיבוב, למלא את הבקבוקים הספיירים שלכם. מזה נובע שכדאי לכם להתארגן על לפחות 2 סטים של בקבוקים, כדי שבזמן שאתם רצים עם אחד, איש הצוות יכול להתארגן ולמלא את השני. עכשיו, מומלץ להביא מתן או מתנים ניידים, יהיה לנו חשמל שם, ותהיה עמדת טעינה, אבל אנחנו צריכים למנוע התקהלות של רצים שיוצאים מהקפסולה כדי לשים דברים לטעינה, זה יהיה פתוח לאנשי הצוות, הם יכולים להטעין שם דברים בזמן שאתם במסלול, את הזמן המנוחה שלכם אתם יכולים לחבר את השעונים למתנים ניידים. יש תאורה, אנחנו נספק תאורה בקפסולות, אבל לא נקודות חשמל. אנחנו לא יכולים לפצל כל כך הרבה מקומות. טכנית זה לא יתאפשר, זה רק נהפוך להיות עבדים של הנקודות החשמל האלה. לכן יש נקודת טעינה מרכזית שהיא פתוחה לאנשי הצוות, ותבואו עם מתנים ניידים בבקשה. חשמל מבחינת תאורה יסופק. כל משתתף
יוקצה לו בקפסולה שלו 2.5 על 2.5 מטר, זה מקום מספיק כדי להקים אוהל של 4, אוהל של 6, או גזיבו. מציע שתתארגנו על זה. בניגוד לשנה הקודמת, אנחנו לא יכולים לספק עכשיו אוהל גדול שבו כולם יכולים להתכנס בגלל איסור על התקהלות. החלוקה למתחמים, כל אחד יהיה לו מספר אישי, מספר, סליחה, כל אחד יהיה לו מספר משתתף, והחלוקה לקפסולות תהיה בהתאם למספר משתתף, מספר רץ, 1 עד 10, קפסולה 1, 11 עד 20, קפסולה 2, וכך הלאה, והמספרים יופיעו בכניסה לכל קפסולה. אני מניח לעצמי עוד משהו חשוב, שמשום מה, אני לא רואה שציינתי את זה פה, כן, אני מאוד מבקש מכם, תבואו עם מסכות, כל מי שבא לאירוע צריך לבוא עם מסכות בהתאם לתקנות, ואתם מתבקשים גם לחצות את השער עם מסכה, אחר כך תורידו אותו שיצאתם לשטח הפתוח, וכשאתם חוזרים, אנא שימו עוד פעם את המסכה. זה כהתחשבות בתקנות ובכל הרצים הנוספים בסביבנו. אני מניח לעצמי שיש שאלות, אני מציע שנתייחס לשאלות אחרי שנשמע את קובי. קובי, אתה איתנו? אני כבר חזרתי, כן. אמרתי 15 דקות, ערכתי קצת. תסלח לי על זה. סבבה. שים לב באמת, זולי, שיש שאלות שמצטברות לך שם למטה בצ'אט. עכשיו אני הגעתי לזה. אוקיי. סבבה. אני אתייחס לשאלות האלה בסיום, בסדר? ברור. רואים אותי? רואים את המצגת שלך, הכל טוב. רגע. משובח. סבבה. אני מודה שאני שמעתי את ההסבר שלך ונכנסתי לרוח האירוע ועם כל ההתרגשות שקשורה בו. אני הולך לדבר על המון נקודות. אתם תשימו לב שיש דברים שאני חוזר עליהם טיפה ספירלית, ויש המון תתי שאלות שאפשר לשאול. אני אשמח לחשוב ביחד או לענות על כל שאלה שתהיה, אם זה דחוף לכם בזמן אמת, ואם לא דחוף לכם, אז פשוט תחכו שאני אסיים עם המצגת. אני רוצה לדבר טיפה על אופי המשימה. 6.7 קילומטר של פיל או של דרך, כפי שכבר כתבתי בעבר, מדובר על קצב 8.57 כדי לסיים סיבוב, שזה נשמע קצב מגוחך, אבל אני אדבר על זה בהמשך, על המשמעות של קצבים. הייחודיות של האירוע זה שצריך לעשות את ההתקדמות באופן רציף, כאשר בהתחלה זה מאוד פשוט, אבל ככל שהשעות נוקפות להם, אז יש לנו עומס מצטבר. העומס המצטבר כמובן הוביל לכך שכל טעות, שהייתה טעות מאוד שולית בתחילת הדרך, יש לה השפעות מצטברות, אני אנסה לדבר על זה בהמשך הדרך, אבל במרכאות היופי במרוץ הזה, זה שלכאורה יהיה זמן בהתחלה יותר לפתור בעיות, ככל שיעבור הזמן, אני אדבר על זה גם כן אחרי, הזמן לפתרון בעיות מצטמצם. מה שעולה לנו זה הנושא של המותשות, מה שעוד דבר שעולה לנו מבחינת תזונה זה חסרים קלוריים, וכמובן הנושא של שתייה. מעבר לכך, כמו שמישהו כבר העיר לי, וזה מאוד משמעותי, ככל שעובר הזמן גם עולה אלמנט השפשפות והשלפוחיות, אני אנסה לדבר על זה בהמשך. בואו נדבר על דרכי האימון. בעצם, רוב המשתתפים, חלק ניכר מהאירוע שלהם, אפילו חלק מהמשתתפים, כל האירוע שלהם, הוא יהיה אירוע של ריצה בלילה. אני אומר את זה כי יש לנו עוד כמה שבועות להתאמן, ואני חושב שזה מאוד משמעותי לזכור שאירוע שמזנק בשעה 2 בעונה הזאת, המשמעות שלו
שמ-4-5 כבר אנחנו נכנסים לטווחים יותר של חושך, ובעצם בתכלס יוצא לכם משהו כמו 15 סיבובים, פרט להתחלה, 100 אנשים שירוצו את 100 קילומטר, יצליחו להגיע ל100 קילומטר, רוב האירוע שלהם יהיה אירוע לילה. ואני אומר את זה כי אני שומע על אנשים שאומרים לי, תשמע, אני מתאמן על הסינגל, רץ על הסינגל, ואני אומר לעצמי, צריך לחשוב, ואתם צריכים לחשוב, בנוגע ליעד שלכם, אחרי זה אני אדבר עליו בהמשך, אבל אם היעד שלכם הוא 100 קילומטר, ואתם מתאמנים שוב ושוב על הסינגל בבוקר, אתם עושים טעות, אתם צריכים להתאמן על הסינגל לילה. זה רוב האירוע שלכם יהיה על הסינגל לילה, לא על הדרך לילה, כמו שזולי הגדיר את זה, ולא על הסינגל. זה מאוד משמעותי. כל מי שהיעד שלו 100 ומטה, צריך לעשות, וכמובן מי שהיעד שלו 100 ומעלה, צריך להשקיע הרבה בהסתגלות ובעבודה הלילה. עכשיו, המרוץ הזה הוא מרוץ שבו אנחנו צריכים להיות ממוקדים בקצב שהוא קצב שיעוד שלנו, קצב שבו אנחנו הולכים לנהל את האירוע, לכאורה אירוע מאוד פשוט, 6.7 קילומטר בשעה, אם היה פה רץ אלית, היה אומר, זה קצב ממש ממש קליל, אפילו לא של ריצת שחרור, אבל הייחודיות של המרוץ, שמשהו קליל בשעה הראשונה, הוא כבר לא קליל בשעה 15. מעבר לכך, מאוד מאוד חשוב, אני יודע, אנשים מדברים איתי על תזונה, מאוד חשוב לבדוק מגוון של תזונה, חשוב מאוד להבין שתזונה שהיא מאוד טובה בשעה 1, לא תמיד תהיה טובה בשעה 14. אני אומר את זה, אני עובד עם המון אנשים שהקטע שלהם זה תמרים ושקדים, אני אומר להם, תבדקו גם איך תמר ושקד לא עובד רק בשעה הראשונה, אלא איך הוא עובד בהמשך, כי אנחנו יודעים שהרבה פעמים דברים שמאוד קל לנו להכניס בהתחלה, אחרי זה מאוד קשה לנו להכניס. ולכן, כשאתם מתאמנים, תעבדו על מגוון של תזונות. לא יכול להיות שבן אדם יעבוד על ג'לים, על סוכריות ג'לים ועל חטיפי חלבון, זה יסתיים בבכי. אנחנו צריכים להגיע עם ארסנל גדול מאוד של אוכל, כי בשלבים מסוימים יהיו דברים שלא תוכלו להכניס פנימה. עכשיו, שואלים אותי הרבה על הנושא של אימונים מתישים. הרי אתם לא תתחילו לרוץ עשרות שעות, אתם צריכים להתחיל לחשוב איך אתם יוצרים מותשות, כדי לבדוק איך אתם תתמודדו ככל שהאירוע יימשך. בתור התחלה, אני שוב פעם מזכיר לכם שאתם צריכים לעבוד על מותשות לילה, לכן מה שאני הייתי עושה, הייתי מארגן לעצמי אימונים קשים ביום, כדי שאני אוכל לראות איך אני מתפקד ב-2 בלילה, ב-5, ב-7. מעבר לכך, אני אדבר על זה בהמשך, על הנושא של איך מתמודדים עם מותשות על ידי שינה. מי עולת? ציוד כללי. תראו, זה לכאורה ציוד, מישהו פעם אמר לי שזה דברים שהם הפיצ'פקס, זה הדברים הקטנים. אבל אני יכול לומר לכם שהרבה פעמים צבא נופל על הלוגיסטיקה שלו, וגם אתם יכולים ליפול על הלוגיסטיקה שלכם. אתם חייבים לבחור לבוש שאתם יודעים שהוא מתאים לכם לכמה שעות. אתם לא יכולים להיות עם לבוש שאתם צריכו כל שעה להחליף אותו. לבוש שבדקתם אותו והוא טוב לכמה עשרות קילומטרים. מעבר לזה, לבוש שלא מכביד, כי כל משקל עודף הוא משקל מיותר. סביר להניח שרובכם תרוצו או עם מנסה או עם פאוץ' בשביל הנייד שהוא ציוד חובה. תבדקו את הדברים האלה בראש מול הביגוד. הרבה פעמים ביגוד מסוים בשילוב, אני מתנצל שאני אומר דברים שהם ברורים מאליהם, אבל לפעמים צריך להגיד דברים שהם ברורים מאליהם. הרבה פעמים ביגוד שהוא מאוד טוב בלי מנסה או בלי פאוץ', עם מנסה ועם פאוץ' עושה לנו שפשפות. אנחנו לא יכולים לגלות את זה בזמן אמת, אז תבדקו את ההתאמה. מעבר לזה, זולי דיבר מקודם על הנושא של שתייה, ודיבר על לשים כמה בקבוקים, כי זה ייעל את התהליך. אני כמובן כבר הדגשתי על זה שהאירוע בתחילתו, ובחלק ניכר ממנו הוא אירוע לילה, ולכן אני ממליץ לכולם פה להביא כמובן יותר מפנס אחד, כי אתם לא הייתם רוצים לבזבז את הזמן החלפה שלכם על החלפת בטריות, אז להביא 2 פנסים, להביא בטריות. מעבר לזה, אני ממש ממליץ על התנסות במקביל לפנס ראש, לפנס יד.
עכשיו יבוא מישהו ויגיד לי, אבל בלילה יש דרך, למה צריך 2 פנסים? חבר'ה, שהפנס שלכם, גם אם הוא עם 500 לומינים או 1,000 לומינים, שיש לך רק פנס ראש, הראיית עומק שלך פחות טובה. שיש לך פנס ראש ויד, אתה פשוט מרגיש הרבה יותר בטוח. ואתם לא רוצים לעשות גליצ'ה על איזה חצץ בדרך בלילה. 2 פנסים שאתם התנסיתם איתם, ייצרו תחושה של ביטחון. אתם רוצים ביטחון בלילה. מה עוד? ביגוד. אני ממש ממליץ לבדוק את הביגוד שלכם מראש. כמובן אנחנו משערים שבפברואר יהיה קריר, תבדקו את הביגוד שהוא כולל שכמיה, שהוא כולל מעיל רוח. מעבר לזה, אני כל שנה אומר את זה, ואני תמיד אומר את זה לרצי שטח, גייטרים, גייטרים, גייטרים. אם מישהו חובב עברית, אז ארגליים. אם מישהו לא יודע על מה אני מדבר, לא הגיוני, אבל תסלחו לי על היותי טיפה חוזר על האובייס. גייטרים, הרעיון המרכזי זה למנוע כניסה של אבק ושל אבנים קטנות לנעליים שלנו. נכון שהרבה פעמים זה שטויות, ובסך הכל מורידים את הנעל ומעיפים את זה, אבל שאני נהיה אפוף, ונכנסת לי האבן הקטנה ואני מזניח את זה, זה הופך לשלפוחית, שהופכת לשינוי במנח גוף, שהופך לבעיה בגב, שהופך לסיום בטרם עת. אז גייטרים, אני ממליץ לכם, יש לנו מספיק זמן להצטייד בזה, מספיק זמן לבדוק את זה, אנחנו לא יכולים ליפול, זה טעות ממש של חובבנים לצאת לאירוע כזה בלי גייטרים. אני ממשיך. ציוד רפואי. תראו, במרוץ הזה, אם יש לנו טעויות, אין לנו הרבה זמן לתקן אותן. רובכם תסבלו משפשפות. ברור שאתם צריכים להיות מצוידים בקרמים הנכונים למניעת שפשפות, וגם לטיפול בשפשפות. כל אחד מאיתנו שסבל משפשפות יודע שלסבול שפשפת שעה, שעתיים, 3, 4, 5, אפשר, אם אתה בן אדם מסוים, אבל ככל שאתה סופג שפשפת לאורך שעות, ואתה מתחיל לדמם, זה ישפיע על המצב המנטלי שלך. ולכן, הואיל והאירוע הזה הולך להיות בחורף, וסביר להניח שאתם תהיו לחים חלק מהזמן, ויהיו שפשפות, תתארגנו על זה מראש. מעבר לזה, אני מציע להגיע עם כדורים לבחילות, במקרה שיש לכם בחילות, תמיד עדיף, אני בא למרוצים שלי עם כמות מטורפת של ציוד רפואי, ואחרי זה אני משלם את האוברווייט ומחזיר אותה לארץ. תמיד עדיף להיות safe than sorry. לא יכול להיות מצב שאני אהיה במהלך אירוע ואגלה שאין לי ציוד. הציוד למניעת שפשפות, ציוד לטיפול בשפשפות, פלסטרים, מחטים, לטפל בשלפוחיות שלנו, תחבושות לשלפוחיות שלנו, כדורים לבחילות, אתם חייבים להיות מצוידים. יבוא מישהו ויגיד לי, אוקיי, אין לי, אז אני אבקש מזולי שיביא לי, אין לי, אני אבקש מהשכן שלי ליד. חבר'ה, אין זמן. הגעתם לתחנה, הגעתם אפילו ב50 דקות, יש 10 דקות, לזולי יש עוד 70 אנשים שמבקשים ממנו כל מיני דברים, השכן שלכם עסוק במשהו שלי שלו, ואתם יכולים ליפול בדבר ממש קטן ושולי. פרוטוקול הריצה. פרוטוקול הריצה. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו הולכים לנהל סיבוב. שהרי אם אני עושה את ה6.7 קילומטר האלה בחצי שעה, מה הרווחתי? תחשבו על זה, רצתי בחצי שעה, אוקיי, המתנתי לשעה, רצתי בחצי שעה, המתנתי חצי שעה, לא הרווחתי שום דבר. במילים אחרות, אני מראש צריך לתכנן איך אני הולך להתנהל. מי שיגיד לי, אני הולך לרוץ מהר, לסיים סיבוב, זה נחמד, זה טיפה פחות אינטליגנטי ועם חשיבה. אני חושב שאירועים כאלה מוכרעים בסופו של דבר גם באלמנט של חשיבה וביסות. תחשבו כל פעם שאתם מגיעים לתחנה, לעצירה, לא יכול להיות שאתם מאלתרים. היה חודשים להתאמן למרוץ, הבאתם איש צוות, ואתם מאלתרים בעצירה, העצירה אמורה להיות כמו רכב בתחנה של תחרות מכוניות, הוא עוצר, לא יושב הצוות שלו ואומר, וואלה, התלבטנו מה עושים פה. לא,
כל תחנה אני אמור לדעת מה אני אמור להחליף. הנה נכנסתי ללילה, אני אמור לקחת פנס, הנה עברו 4 סיבובים בלילה, אני אמור להחליף פנס כדי שיחצו לי את הבטריות. כל תחנה צריכה להיות מתוכננת. כמובן שהתכנון הזה כולל, כמו שאמרתי, החלפה של ציוד לילה, החלפה של לבוש. כמובן שמראש אני צריך לתכנן מה יהיה בכל סיבוב מבחינת אוכל. סיימתי סיבוב, אם אני אגיע לשולחן, הכינו לי כזה שולחן של תקרובת, ואני אומר, סבבה, אני מאלתר. אם אני אאלתר, יכול להיות שאני לא אוכל מספיק. אתם צריכים מראש לחשוב איך אתם הולכים להכניס את ה-200 קלוריות האלה בסיבוב. זאת לא הפתעה. אז צריך שאתם מגיעים, יהיה לכם 200 קלוריות מוכנות. יהיה לכם את הציוד להחלפה לסיבוב הזה. עכשיו, יכול להיות שמה שאני אומר נשמע נורא דקדקני, אבל עדיף להיות דקדקני. אותו דבר, דיברתי על אוכל. ציוד הקלאסי של הטעויות, תסלחו לי שאני מדבר פה על אנשים ותיקים, אבל אני יודע שגם אנשים ותיקים נופלים לפעמים בקטנות. הקלאסי של טעויות באירוע מתמשך, זה לרוץ עם גרביים רטובות. עכשיו אני אגלה לכם בסוף, ירטבו לכם הגרביים. כל אחד מכיר את רמת ההזעה שלו. אם אני יודע שאני מזיע מפה ועד הודעה חדשה, אני יכול להגיד למלווה שלי, או לכתוב לי טבלה, כל 3 סיבובים אתה מחליף גרביים. ואז אני יודע, בשעה 5 אני מחליף גרביים, בשעה 8 אני מחליף גרביים, בשעה 11, אין הפתעות. העצלנות שלא לעשות מראש את הטבלה, ואז לחכות עם ההחלפות, הגרב הרטובה שנשארה במקום 3 סיבובים, 5 סיבובים, תוביל לשלפוחית המעצבנת, שאחרי זה תעכב אותי בטיפולים טיפשיים למשך שאר המרוץ. תחשבו מניעתי. מניעתי זה להחליף מראש את הגרביים, לשים מראש את הקרם נגד שפשפות, להחליף מראש נעליים שהמידה של הרגל עולה, שהרגל שלי מתנפחת. תהיו מניעתיים, ואנחנו נגיע, אתם תגיעו הרבה יותר רחוק. נוהל קרב. תראו, במרוץ הזה, אני מצטער שאני אהיה מאוד סכמטי, אבל אני אתחיל בסכמטיות. במרוץ הזה יש לנו אירוע יום ואירוע לילה. אני חושב שאם אנחנו מתנהגים בצורה חכמה, אנחנו יכולים לחשוב מראש על איך הסיבוב שלי ייראה ביום, ואיך הסיבוב שלי ייראה בלילה. למה? כי ברור שביום אני אתנהל יותר בחופשיות מאשר בלילה. למרות שזה סינגל, ביום יהיה לי יותר ביטחון, ואני אנוע בצורה אחרת מאשר בלילה. אז אני מראש יכול לחשוב על קצבים. אם מישהו פה הוא טיפה יומרני, ואומר, אוקיי, לילה ראשון בולשיט, לילה שני, אז אם אני מארגן קצבים שונים ליום ובלילה, ודרך אגב, מה שאני אומר זה אסטרטגיה חכמה. אם אני מארגן את הסיבובי לילה בצורה יותר חכמה, אני יכול, ואני אדבר על זה בהמשך, שאני אדבר על העייפות, להתארגן לשינה בסיבוב לילה. אז אני מראש חושב, נניח, סיבוב יום 49 דקות, סיבוב לילה 45 דקות, ואז אני יכול לחשוב אסטרטגית איך אני מתארגן לכל סיבוב. עכשיו, אני אמשיך לנטו וברוטו. הרבה פעמים שאני אומר 6.7 בשעה זה נשמע בולשיט. כשאנשים מדברים איתי על ריצה רב-יומית ושואלים אותי כאן, מה הקצב שלך? הרבה פעמים מפתיע אותם שאני אומר, תשמעו, אני עושה סיבוב בקצב 5.5, בשעה שכל סיבוב שלי יוצא 7.5. איך זה יכול להיות? יש לנו סיבוב נטו וסיבוב ברוטו. סיבוב נטו, סיימתם את הסיבוב. סיימתם אותו ב-42 דקות, בגז. אבל תראו לעצמכם שאתם מסיימים סיבוב ב-42 דקות, ולוקח לכם להתארגן לסיבוב הבא 21 דקות. זה game over, נכון? במילים אחרות, אנחנו עסוקים בכמה זמן לוקח לנו לסיים סיבוב, ולהתארגן ליציאה לסיבוב הבא. זה חוזר למה שדיברתי על לארגן את הפיטסטופ, ולעבוד נכון בתחנה. עכשיו, זה נורא אירוני ועצוב, אבל זה היופי באירוע הזה. בתחילת הדרך, אתם תהיו חזקים וערניים. סיבובים, בדרך כלל יהיו טיפה יותר מהירים. וגם טעויות יחסית בתחילת הדרך יהיו מעטות. ככל שיעבור זמן, ייקח יותר זמן לכל סיבוב,
ויהיו יותר טעויות ופחות זמן לתקן אותה. לכן יש לי מלווה, חשוב שיהיה לי מלווה. המלווה אומר לי, תשמע, קובי, אתה לא מובס על עצמך, לא שתית כמו שצריך, לא אכלת כמו שצריך, לא החלפת גם בית, שאני, יש לי מלווה שמבסט אותי ומתכנן אותי, אני מנצל את ההפסקה שלי ולא יוצר טעות מצטברת. אני חוזר ואומר, הנטו שלי והברוטו שלי קשורים בזה, כי אם אני לא אכלתי כמו שצריך, ופתאום בסיבוב העשירי אני מתחיל לאכול כמו שצריך, אין לי זמן לדברים האלה, אוקיי? אתם רוצים שיהיה לכם ניצול יעיל של זמן. דרך אגב, אני אומר משהו שלי הוא נורא טריוויאלי, אם מישהו פה אומר לעצמו באמת איך מספיקים לאכול ולשתות ואיך אני אעשה את זה, ברור לכולנו שהדרך הכי טובה היא לאכול גם בתחנה, בזמן שאני מתארגן, אבל גם כמובן, זוני לא אמר את זה, אבל ברור שבריצה אפשר גם לאכול. זאת אומרת, 200 קלוריות שלי לא חייבות להיות ברבע שעה או ב10 דקות של סיום, אלא אני יכול לקחת איתי את החצי מנה חמה ולאכול וללכת ולרוץ את הסיבוב. אני לא חייב לבזבז על זה זמן. אני ממשיך. יעדי מרחק. יעדי מרחק זה אחד מהדברים הכי משמעותיים. למה? כי אתם מכירים את עצמכם. אני אסביר מה זה להכיר את עצמך. תראו לעצמכם שאני רץ ומתאמן בסדירות, ואני עושה 10 קילומטרים ב-40 דקות. ואני מתאמן בסדירות. ואז יבוא מרוץ אחד, ומישהו ישאל אותי, בכמה אתה הולך לרוץ את ה10 קילומטרים? ואני אגיד לו, תמיד עשיתי את זה ב-40 דקות, אבל הפעם החלטתי לעשות את זה ב-28 דקות. כל מישהו 2 דקות בתחום הריצה יודע שאם תמיד עשיתי ב-40 דקות 10 קילומטרים והייתי מאומן, אני לא מחר אעשה ב-28 דקות. ומה שאני אומר על יעדי המרחק, אם אתם רצים שעד היום עשיתם 80, 100 והתאמנתם, לא הגיוני שמ-80, 100 אתם תעשו עכשיו 300. אם מישהו יגיד לי, לא, הפעם אני בא אחרת, אני מ-80, 100 והתנסיתי, אבל נראה לי שאני יכול מ-80, 100 להגיע ל-300, אני תוהה על השיפוט שלו ועל הבוחן מציאות שלו. למה אני אומר את זה? כי אם אני מגדיר לעצמי מרחק יד, זה משהו שהוא מעין מגדלור בשעות הקשות. נניח הגדרתי לעצמי בסביבות ה-100 קילומטרים, בסביבות ה-15 סיבובים. אתם מבינים איזו תחושה מדהימה זאת שקשה לי? אבל אני אומר לעצמי, הגדרתי 100 קילומטרים, אני עוד מעט עובר את זה. עכשיו, יכול להיות שאני אעשה 110, אולי 120, אבל אני עמדתי ביעד שלי. ברגע שאתם תגדירו לכם מרחק יד, זה ישמור על עצמכם. עכשיו, אם מישהו יגיד לי, אני חושב שאני יכול לעשות 200 פלוס, ואני אלך עד הסוף, סבבה. אבל גם אז יש לו הגדרה של ה-200 והפלוס, ואני אדבר גם על זה בהמשך, אני מקווה. עייפות. תראו, מה שאני אגיד ברור מאליו, העייפות עולה משעה לשעה. משעה לשעה אתם תהיו יותר עייפים, פחות מאוזנים טוב, עם שתייה פחות טובה, זה החיים, הרי לא ייתכן מצב שהתחלתי מרוץ בשעה 1 ואני ברמת העייפות וברמת ההזנה והשתייה כמו בשעה 30. עכשיו, איך מתמודדים עם העייפות? אני אדבר על זה. קודם כל, תזונה זה משהו שיכול מאוד מאוד להשפיע על ההתנהלות בעייפות. מה הכוונה שלי? אנחנו הרי יודעים שפחמימות יוצרות לנו פיק של אנרגיה, ואז יש פיק שמתרסק. אנחנו יודעים שחלבונים ושומנים פחות נותנים את הפיק, אבל הפירוק שלהם יותר איטי. לאן אני מכוון? אם אני מטבעי בלילה נוטה להיות מעופף, כדאי מאוד שבלילה בארוחות אני אגדיר לצוות שלי, תלעיטו אותי בדברים שיתנו לי פיקים של אנרגיה. למה? כי אם אני מעופף מטבעי בלילה, והצוות שלי יכין לי חמין ופיג'ואדה ואורז ובשר, סביר להניח שאני קצת חיסלתי את עצמי. מה שאני מנסה לרמוז, וזה מחזיר אותנו לתזונה מקודם, תחשבו איך אתם משלבים תזונה שהולמת לזמן המרוץ. בלילה עדיף תזונה שמהירה, אני מתנצל שאני אומר דברים ברורים, בלילה אנחנו רוצים תזונה שתיתן לנו פיקים,
ועוד פיקים ועוד פיקים. במהלך היום אולי אנחנו יכולים לאכול תזונה שהפירוק שלה יותר איטי, כי אנחנו יחסית פחות מעופפים. מעבר לכך, אני ממליץ לכם לבדוק עם עצמכם בזמן שנותר, איזה שתייה יכול להיות תעיר אתכם. יש אנשים שבלילה שתייה חמה מעירה אותם. אז אני יכול להכין לעצמי תרמוס של קפה שחור. אני יכול להכין לעצמי תרמוס של מרק. יכול להיות שאני לאורך חיי הצעירים והעוללים גיליתי שרדבול ואקסל נותנים לי אנרגיה, הגוארנה. אם מישהו אומר, וואלה, יכול להיות, תבדקו את זה. לא בזמן אמת במרוץ, עכשיו. יש אנשים שקפה קר מעיר אותם. תבדקו את זה. יכול להיות שזה עושה לכם טוב. דרך אגב, אני אגלה לכם טוב, שאצל הרבה אנשים קפאין גם מעורר שתן מוגבר, וגם משפחות שמכילים הרבה קפאין, יש אנשים שזה גורם להם לעצירות, ויש כאלה שגורם להם לשלשול. כדאי שתדעו את זה בראש. אז דיברתי על תזונה, דיברתי על שתייה. בואו נדבר על שינה. לכאורה, אין פה זמן לישון. אבל למה זה לכאורה? כי יש לי שעה. נניח שאני יודע שיש לי יכול... עכשיו, יבוא מישהו ויגיד, רגע, לא יכול להיות שאני צריך לישון, הגעתי מהבית, ישנתי כמו צריך, האירוע התחיל ב2, אני לא יעייף ב10 או ב12, סבבה. אבל נגיד שיש מישהו שמתכנן לעשות ולהגיע ללילה השני. או מישהו שאומר לעצמו, יכול להיות שמשעה מסוימת לאורך המרוץ אני צריך לישון. אני מציע לכם להתאמן על זה. אני זוכר לפני כמה שנים, אני עבדתי עם אנשים שהתאמנו ל200 בסובב, בכלל שאנשים מתארגנים לאולטרות ממושכות, ואני מדבר איתם על שינה. בהתחלה זה נשמע כמו אמירה מגונה, עד שאנשים רואים איך השינה משפרת את הביצוע שלהם. למה אני מתכוון? סיימתי את הסיבוב, ואני סיימתי אותו ב-42 דקות. אם אני התאמנתי בבית על פאוור-נפס, פאוור-נפ זה שינה שיכולה להיות אפילו 10-15 דקות. התאמנתי על פאוור-נפ, אני מגיע לאוהל, עושה כמו שאמרתי, את הפיט-סטופ, אני מחליף את מה שצריך להחליף, מצטייד לסיבוב הבא, נכנס, ישן 10 דקות, מתעורר כמה דקות לפני הזינוק, לוקח ביד את האוכל שאני הולך לאכול בסיבוב, וכן, הכנסתי לעצמי כמה דקות של שינה. יכול להיות שיש פה מישהו ששומע את זה ויגיד לי, אם אני אשן 10 דקות זה יעייף אותי, זה לא יתחזק אותי. ואני אגיד לכם, בואו תבדקו, יכול להיות שה10 דקות האלה, ועוד 10 דקות, ועוד 10 דקות, ועוד 10 דקות, ברור שהם לא ייתנו לכם את השינה שהיא שנת לילה של 6 שעות. בואו לא נחיה בסרט, אבל יכול להיות שזה יעבוד טוב יחסית מול המקדם של המודשות והשחיקה. אי אפשר לבדוק את זה פעם ראשונה בזמן אמת. תארגנו לעצמכם עיבודים, תכניסו את עצמכם לעייפות, שימו שעון, תראו שאתם מתעוררים ב10 דקות, דרך אגב, זה היתרון במלווה, כי אם אני נכנס לשינה ואני אתעורר אחרי 2 שעתיים, הלך לי המרוץ. אבל אם יש לי מלווה שמכפכף אותי אחרי 10 דקות ומוציא אותי החוצה, אני לא פישלתי במרוץ. אז, שוב, עבודה מול עייפות, דיברתי על תזונה, דיברתי על שתייה, דיברתי על שינה. דבר אחרון שאני אצל הרבה אנשים עובד מול עייפות זה מוזיקה. אני אישית לא חושב שצריך להתעסק במוזיקה במהלך רוב המרוץ, אבל יכול להיות שאני מגלה שמוזיקה מסוימת, אני זוכר במרתון טבריה, כל פעם שהיינו עוברים ליד תחנת הכיבוי בצמח, ראיתי איך אנשים, הקצב שלהם משתנה. שמו שם רמקולים, היה שם מוזיקה טרנס ועוד, וזה הריץ אנשים. יכול להיות שאני, בלילה שאני עייף, אני שומע מוזיקה מסוימת, וזה נותן לי מוטיבציה. תבדקו את זה, אם אתם כבר לא יודעים, שימו את המוזיקה בארסנל שלכם מול העייפות. אתם תהיו עייפים. השאלה היא מה עושים עם העייפות. התמודדות עם מזג האוויר. תראו, אתם חייבים לבדוק את כל הציוד, אין לנו עכשיו ימים של חורף, אני מקווה שיהיו ימים של חורף. תבדקו את השכניות גשם שלכם, תבדקו איפה עושות לכם בלגנים, תבדקו אם אתם צריכים להחליט ציוד. שימו לב שהציוד שלכם צריך להיות גם מגן, אבל לא כבד. אם אתם תהיו ציוד כבד, אתם תנו בכבדות, זה כמו לרוץ עם משקולות,
או שיהיה לכם ציוד שהוא חם מדי ואתם תתעופפו איתו. שימו לב מראש תתארגנו על זה, זה דברים שאין שום סיבה שאתם תתקלו בהם בזמן אמת. וכמובן, אם אני בא בלי מלווה, שימו לב שאתם מגנים טוב על הציוד שלכם. אני זוכר הרבה מרוצים שהיה לנו גשם, אנשים לא הגנו על הציוד שלהם, ולהגיע אחרי סיבוב לאוכל שארגנת אותו והוא רטוב, או להתכסות בדברים רטובים, זה הדבר הכי מוריד מוטיבציה שיש. בואו נדבר על נושאים שפחות מדברים עליהם. תחרות. תראו, כל אחד תחרות לוקחת אותו למקום אחר. והמרוץ הזה, מה לעשות? הוא מרוץ. כמו שזולי אמר, יהיה פה רק מסיים או מסיימת אחת. וחלקכם אומרים לעצמכם, אני רוצה להגיע לשם. שימו לב שאין שום משמעות לתחרות, עד שאתם לא הגעתם לרמה של 2 ו3 אנשים בשדה. במילים אחרות, אם אני מראה לכולם איזה שקל אני, כי אני מסיים את הסיבוב הראשון ב-30 דקות, אני קצת טמבל. וגם אם אני אסיים את הסיבוב ב-12 ב-30 דקות, שיש עוד 40 אנשים, אני קצת מעופף. תחשבו, האם התחרות עושה לכם נזק או לא. בתור התחלה, רוב האירוע אתם תתחרו בעיקר בעצמכם. אז אין שום סיבה לאדמות שזה מה שינחה אתכם. שימו לב שבסופו של יום, מה שיקבע את ההישג שלכם, זה לא אתם. מה שאני אומר נשמע מוזר. אתם יכולים להיות מסוגלים לרוץ 76 סיבובים. לקחת את השיא של קארל סבה, שעשה 502 קילומטר, ולנפץ אותו. אבל זה שאתם מסוגלים לעבור את ה-75 סיבובים זה סבבה. אבל אם המתחרה הכי חזק יהיה מסוגל לעשות 25 סיבובים, אני אגלה לכם בסוד, אתם תעשו 26 סיבובים. זה חוקי האירוע. אז התחרות לא קשורה בכלל בכם, אלא בבן אדם השני שילווה אתכם. זה שהוא מעין עושה לכם אסיס. תחשבו על זה, כי רוב התחרות פה היא מול עצמכם. ואני אסיים בדבר האחרון, שהודע את עצמך. נתתי פה הרבה מאוד טיפים שהם מאוד כלליים, אבל בסופו של כאן אתם רואים בתמונה את הבחור שפרש בסיבוב האחרון, ושזולי מנסה לחלץ אותו, והוא החליט לא עוד. כל הדברים שדיברתי עליהם היו דברים מאוד מאוד כלליים שנוגעים לכולם. אבל בסופו של דבר, כל אחד מכם, כמו כל רץ שעושה עבודה משמעותית, עושה חשיבה עם עצמו מה הנקודת חוזק, מה הנקודות חולשה שלי. ואני חושב שאם אתם תעשו שיעורי בית לפני, תוכלו להרוויח חוויה לימודית מטורפת. אני הייתי שואל את עצמי בצורה כנה, מה עושה לי טוב ומה עושה לי רע, איפה הנקודות החזקות שלי ביום ובלילה, ואיך מראש אני מתמודד מול הנקודות החוזק והחולשה שלי. מה עוזר לי מבחינת בין לוויה או בת לוויה. אני רוצה לומר לכם, אני מגיע לאירועים האלה, ואני מגיע גם בין השאר, אני מסתכל ולומד. ואתם יודעים, אני רואה לפעמים, שנה שעברה היו אנשים שהגיעו עם צוות של יותר מבן אדם אחד. ואני עקבתי אחרי הצוותים, ראיתי שלא פעם מגיע איש צוות שמתחיל לשאול אותך למה אתה עושה את זה, ואתה נראה נורא עייף, ואולי כדאי שתרפה קצת. תבחרו את המלווה שלכם. מלווה יכול להיות בן אדם שנותן לך רוח גבית. דרך אגב, מה שאני אומר נכון לחיים, כן? זה כמו שותף או שותפה בן או בת זוג. בן או בת זוג יכולים להקטין אותך בחיים, והם יכולים להיות מי שמוריד אותך בחיים. באירוע הזה, אם אתה תיקח בן או בת זוג שיגידו לך ויגבילו כל הזמן את הלבטים והספקות שלך, אתה תפרוש בטרם עת. תבחרו שותף שהוא חזק, שותף שרואה את הכוחות בכם, שותף שמעצים אתכם, גורם לכם להרגיש טוב עם עצמכם, יודע לעודד אתכם, יודע לקרוא אתכם, לדעת מה המילה הטובה שאתם צריכים. השותף יכול להיות ההבדל הדרמטי בלסיים מאוד טוב כמו שרציתם, או לסיים בטרם עת, לא מה שתכננתם. שימו לב, תחשבו,
מה השעות הקשות שלכם. אם אתם מכירים את עצמכם, אתם יודעים שהשעה הכי קשה שלכם זה 4 בבוקר, תדאגו שב-4 בבוקר, השותף שלכם, זה שמארגן את האוכל, יביא את האוכל שאתם הכי אוהבים, את הפיצה שלכם, את הקולה שלכם, ייתן לכם פתיחה על הגב, ויגיד שאתם נראים $1,000,000. אתם צריכים כמובן שותף שיודע לזייף לכם את הצורה, להגיד שאתם נראים פגז, שאתם חזקים, אתם זקוקים לבן אדם שייתן לכם את הרוח הנכונה. אבל שוב, הוא צריך להכיר, יותר חשוב, אתם צריכים להכיר את הנקודות של מה עוזר לכם ומה מעכב אתכם. שימו לב, כל מה שאני אומר, אתם כבר יודעים. אתם אמורים להסתכל על מה שאתם עברתם מבחינת הריצות הקודמות שלכם, ואתם יודעים. אני אתן לכם את הדוגמה הכי קלאסית. יש אנשים שיודעים שמטבעם הם מפתחים שלפוחיות. אם אני מראש יודע שאני מטבעי אדם שכל אירוע מפתח שלפוחיות, אני מראש מכין לעצמי את הציוד לפתרון השלפוחיות, כי אני יודע שזה יקרה לי. אז הכנתי כבר מחטים עם חוטים מראש, והכנתי כבר מראש את הפלסטרים, והכנתי את החומרי חיטוי, והסברתי לזה שמלווה אותי איך עובדים עם שלפוחיות. אם אני יודע ששפשפות זה מה שמלווה אותי, מראש התארגנתי לנושא הזה. אם אני יודע מראש שיש לי בחילות מהסיבוב העשירי, אז אני מתארגן עם לימון, לראות אותו שינה לי את הבחילות, עם כדורים נגד בחילות. הכל, אתם המומחים הכי גדולים לעצמכם. שבו עם עצמכם, תחשבו מה עבד לכם באירועים הקודמים, תעשו רשימה, מה הפיל אתכם באירועים הקודמים, יש לכם הזדמנות פנטסטית לגדול פה. אני סיימתי להפעם, זולי, אני אשמח לשאלות. אז בוא, הפסקת, יפה, הפסקת את השיתוף של המסך. אני רוצה ברשותכם להוסיף עוד משהו קטן ומאוד משמעותי למה שקובי אמר לגבי הלבוש ממזג האוויר. שימו לב שיש הבדל טמפרטורה באזורים שונים, בתוך היער, בשטח פתוח, שיטת הבצל, מניסיוני תמיד עובדת. כדאי לקחת את הדברים האלה גם כן בחשבון, כי לחטוף מכת קור יכול להוציא אתכם מאזור הנוחות, והנושא של לתקן תקלות, זאת החוכמה פה באירוע הזה. אולי כדאי שתענה על שאלות מהצ'אט. כן, עכשיו נגיע לכל השאלות. אני אומר מראש שאני לא מתייחס לשאלות שקשורות לאוכל. יש, רגע, יש טוב. אחד, שירותים, יש שירותים כימיים, כמובן שאתם יכולים לגשת אליהם והכל. ברגע שיצאתם, הנקודה היא מאוד מאוד ברורה, ברגע שיצאתם והתחלתם את הסיבוב, אסור לכם לחזור, אוקיי? ברור לי לגמרי שבתחת תנאים מסוימים אתם צריכים לצאת מהקפסולה שלכם כדי להגיע לשירותים. ברור, אנחנו נמצא את הדרך איך לעשות את זה בצורה הכי הגיונית, אוקיי? שאלתם על החנייה. רגע, זולי, אולי הם התכוונו לעובדה שאם מישהו נניח צריך לעשות משהו לאורך המסלול, האם מותר לו או לא מותר לו. תסלח לי שאני שואל שאלות שהן מאוד ברורות, אבל אולי מישהו מתבייש לשאול. אז שימשיך להתבייש. מה שקורה ביער אני לא רואה. אז טוב מאוד. אז זה אומר שאם מישהו, אם אני יוצא לסיבוב ואני חייב לעשות פיפי, או יש תקלה, אז אני יכול ללכת טיפה הצידה ולעשות. ברור, ברור. קראנו לזה בצבא שאלות קיטבק, קובי. אבל יש לי תחושה שאנשים רוצים לשאול אותם וזה מביך. אוקיי. שאלה, אם אין איש צוות. מניסיון, באירוע הזה, כל איש צוות ישמח לתת לך עזרה. אני כן מציע שתתארגן או תתארגנו על איש צוות משלכם, וכן אפשר להחליף אנשי צוות, זאת אומרת, לא אותו בן אדם צריך לבוא מההתחלה עד הסיום, אפשר להחליף. מה שאני מבקש זה להקפיד על זה שאיש צוות אחד, מאוד מומלץ, בהתייחסות גם להמשך של מה שקובי אמר לגבי הרוח הגבית והתרומה המשמעותית ביותר של איש הצוות, כדי שתשיגו את היעדים ואת המטרות שלכם. הרכבים יחנו כשאתם מגיעים ב-12, המתחם עצמו נפתח ב-12, הזינוק ב-2,
יש גבעה מול קפה 79, ששם אנחנו נחנה את הרכבים. ביום חמישי, סליחה, בין שישי לשבת אנחנו נעביר את מי שעוד יישאר במשחק, נעביר אותו למקום חלופי, כי יש תחרות ניווט בשבת בבוקר מתוכננת באותו אזור. אפשר לקבל, בנושא של המספרים, בואו נראה מה המצב עם זה. עלתה שאלה לגבי איך להצמיד אנשים בתוך הקפסולות. כרגע הכיוון זה מספרים רצים, מספר סידורי רץ, אבל תנו לי להתבשל על זה קצת והכל יתפרסם בבוא הזמן. רגע, תתעזרו רגע בסבלנות, אני גם בלי משקפיים, מנסה לפענח. נושא של דרכון ירוק וכולי, תודה על התזכור, אני חושב שזה לא רלוונטי מבחינת ההתארגנות, כל עוד התקנות לא מאפשרות זאת, אני צריך לצמד אל התקנות. כן, אפשר להשתיק את המיקרופונים בברקע, השתקתי אותם בו זמן, תודה על ההערה. מישהו כותב שהשקיעה ב-5:30, שקיעה ב-5:30, אבל עד 6 בערב יש אור. זאת אומרת, יש מספיק אור. אני מחייב אתכם ומעביר אתכם למסלול הלילה, ויש חובה לצאת עם פנס ראש, או סליחה, פנס, מ-6 בערב. אוקיי? הסיבוב שמתחיל ב-6 בערב יוצא לסיבוב הלילה, ואתם חייבים לצאת כבר עם פנס. מי שרוצה כבר לצאת ב-5 עם פנס, שיהיה לו בשלוף במקרה והצורך, אפשרי. הסיבוב בוקר, לפי מיטב זיכרוני, יתחיל ב-6 בבוקר על סיבוב יום. בואו נראה אם פספסתי משהו. שאלה לגבי, עוד פעם, אני מתעלם מהשאלה לגבי הגויאש, אפשר לפרסם את השקפים. כן, כל המפגש הזה מוקלט, ואני אעלה אותו לקבוצה, אבל תתעזרו קצת בסבלנות, זה ייקח קצת זמן עד שזה יעלה. אם אתם רוצים, אני גם יכול לשתף כמובן את המצגת כ-PDF. זהו, זה פחות או יותר השאלות. לא, רגע, יש עוד אחד. אילויס, וואו. חבר'ה, אתם הורגים אותי. מה זה השאלה הזו? שנייה. זה סביר לתכנן במחקר גדול יותר. אוקיי. אני רוצה להוסיף משהו לגבי מה שקובי אמר לגבי היעדים, מבלי להיכנס לפה לצד הפילוסופי של מה ההבדל בין הישגיות לתחרותיות. אחד הדברים שאתם מאוד צריכים להיות מודעים אליו, זה שברגע שאנחנו שמים לנו את התאורה הזאת, את המגדל האור בקצה המנהרה, שאנחנו מגיעים אליו, אוטומטית בא איתו כמעט מיידית אחריו נפילה במוטיבציה וכניסה לאזור חשוך. אפשר לראות את זה מבחינת מספר הפורשים אחרי 50 קילומטר, אחרי 50 מייל בחול, אחרי 100 קילומטר בארץ, אפשר לזהות את הנפילה הזאת, ולפי זה אפשר לדעת שאנשים הצמידו את היד לאותו מספר עגול ששאפו אליו. הרבה פעמים המוח שלנו עוצר אותנו הרבה לפני שהגוף שלנו עוצר אותנו, זה משהו שאנחנו יכולים להתאמן עליו. ההמלצה שלי, ברור, לשים יעד, אבל להיות גם מנטלית מוכן ליעד המשך. קובי, תרצה להוסיף משהו? אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שזה טווח. אני חושב אבל, אתה יודע, אני ראיתי מאוד את התופעה הזאת בשנה שעברה, אני חושב שחלק הרי, תראו, במרוץ הזה, אם אני הולך לרוץ את מרתון תל אביב, אז אני אסיים את מרתון תל אביב. יכול להיות שאני אעשה אותו יותר לאט, יותר מהיר. כאן, רוב האנשים, איזה רוב? אם יזנקו 100 לאירוע הזה, 99 אנשים פה לא ינצחו אותו. אז ברור שמי שמגיע, רוב מי שמגיע לאירוע אומר לעצמו, אני עד היום רצתי X קילומטרים, עכשיו אני הולך להשתמש בפלטפורמה של האירוע הזה, כדי לראות אם אני יכול לעשות X פלוס. ולכן אני חושב שהיו אנשים שפרשו ב-50 וב-100 וב-120, כי הם ניסו, אמרו לעצמם, לא באתי לנצח, אבל באתי פעם ראשונה לעבור את 100. ואני חושב שהפלטפורמה פה היא מעולה. עכשיו,
אני חוזר ואומר, זה נראה נורא פשוט. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, מה הבעיה? 6.7 וזה כל כך פשוט. זה אחד מהדברים הכי... אני רואה את זה שבמרוצים רב-יומיים, אנשים באים ואומרים, מה אפשר לעשות ככה כל יום? מה זה לעשות 100 ביום? ואני אומר להם, 100 ביום זה נשמע לך פשוט? אוקיי, ביום אחד זה באמת פשוט. השאלה מה קורה בהמשך. אז 6.7 קילומטר לשעה זה קל. אבל אתם לא מתכננים לעשות סיבוב אחד. אז אני חושב שאני הייתי עושה טווח. הייתי אומר לעצמי, טווח הסבבה. אני מרגיש טוב אם אני יוצא 80. אני ארגיש מעולה אם אני אעשה 100. וברור שאני יכול... עברתי את 100, אני אנסה טיפה יותר. אבל ברור שהטווח גם שומר עליי. כי שוב, אם אני נע פה במקומות שמעבר ליכולות שלי, ברמה המחשבתית, אז אני אסיים אירוע ואני אגיד לעצמי, וואי, עד היום רצתי 50 קילומטר, ואצל זולי היה נראה לי שאני יכול לעשות 120. ואני אגיד למי שרץ 50 קילומטר, נראה לי שקפיצה מ-50 ל-120 היא בדרך כלל לא הגיונית, אלא אם אתה התאמנת הרבה מאוד זמן. אז אני חושב שמראש צריך להגדיר יעד. זה לא מקמת אתכם יעד, זה פשוט עוזר לכם לנווט. אני רוצה להוסיף את ההעברה הזאת של ההישגיות מול התחרותיות. ברגע שאתה השגת את המטרה שלך, עד לשם היית הישגי, ואז יוצא ממך השדון התחרותי. אבל זה לשיחה פילוסופית ליד המדורה לאלה שפרשו. שתי שאלות, ודרך אגב, אני חושב שחלק גדול מהכיף זה מה שקורה מסביב למדורה, אז מי שנמצא פה והחליט לא להשתתף, מוזמן לבוא להתנדב. שתי שאלות חשובות. נושא של המזג האוויר. אני בא בגישה שאני עוד לא ראיתי מזג אוויר שבגללו אני צריך לבטל אירוע. לכן, מבחינתי, בכל תנאי מזג אוויר, האירוע יתקיים. מה שכן, אני, בדיוק כמו שאני רוצה לרוץ גם בגיל 80, אני רוצה לאפשר לכם את זה גם כן, לכן האספקט הבטיחותי הוא חשוב. אם תנאי הסינגל לא יאפשרו, בגלל בוץ, החלקות, סופה, הנערף, מה שלא יהיה, אז המסלול יום בהחלטה שלי יכול לעבור אל דרכי עפר, שבהם ניתן לרוץ מלבד כמה שלוליות, אולי שלא נצליח לדלג עליהם. אבל המסלול היום, ייתכן במזג אוויר קיצוני, יעבור אל מסלול הלילה שהוא דרכי עפר. לגבי האישורים הרפואיים, כן, אני יודע שהרבה מאוד מכונים סגורים, לא ניתן לגשת כרגע, נוחו נפשכם, הכל בסדר, תהיו בקשר איתי, להערכתי ניתן להאריך את הגשת האישורים הרפואיים שאמור להסתיים מחר לפי מיטב זיכרוני, אפשר להאריך אותם, אני אפרסם על זה עדכון מסודר, אז זה לא דיל ברקר. לא תהיה אירוע, שאלתם לגבי אירוע הכנה. הרעיון היה זה שאנחנו עושים את השיחה הזאת ב9 לחודש, וב14 לחודש, שבוע אחרי הספרטניון, אנחנו עושים סימולציה. אני אוהב את הסימולציה מכמה סיבות. סיבה עיקרית זה לפגוש רצים בשטח, ובשבילכם זה כדי לנסות את הפורמט. לצערנו זה לא יוצא לפועל, ואני לא רואה היגיון לדחוף אותו שבועיים וחצי לפני האירוע, אבל אני אשקול את זה, נראה מה יהיו התנאים ומה יהיה המצב. נראה לי קצת בעייתי, זה עדיין עם סימן שאלה ליד. מישהו כותב שבקופת חולים עושים ארגומטריה, נכון. לא בטוח אבל שכל קופות החולים עדיין עושות את זה, הרבה מאוד פעמים קופות חולים שולחות למרפאות, לכל מיני מכונים חיצוניים. אבל זה לבדיקתכם, אין לחץ בנושא הזה, אני אפרסם תאריכים חדשים, נוחו נפשכם בנושא הזה. חברים, תודה רבה לכולם. קובי, אתה רוצה להוסיף עוד משהו? נאמר הכל. נאמר הכל. תודה רבה לכל המשתתפים. אני מקווה לא לשכוח לעצור את ההקלטה וללחוץ על זה גם כשמירה בענן.
ואז אני גם אמצא בלילה את הדרך להעלות את זה לקבוצת הפייסבוק שלנו. תודה רבה לכם על ההשתתפות. קובי, תודה רבה. קחו ללב ותחשבו טוב על כל הנקודות שקובי העלה. זה בא מניסיון, ואני יודע שאחרי שתרוצו אתם תסכימו עם כל אחד ואחד מהנקודות האלה. תודה רבה לכם. לילה טוב זולי. לילה טוב לכולם. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.